הרבה מדברים, בעיקר צעירים, בצורך במהפכה חברתית. אבל חשוב שתבינו כי האינטרנט והמדיה החברתית הם רק כלים ופלטפורמות, והם לא הסיבה. הם בהחלט יכולים לתרום לקצב ההתפשטות של כל רעיון, מים, יהיה זה גם מהפכה. מהפכה חברתית היא פועל יוצא של צורך אמיתי, קיומי, בסיסי, של חסך בצרכי הנשם, נראות, שייכות, משמעות. וברגע שאנשים מרגישים חסך, הם מתחילים לפעול, הם מתחילים למרות בנורמות הקיימות. יש המון מחקרים בנושא ואתם מוזמנים להתרשם בתגובות. אז מי מכם הולך להיות אילון מוסק הבא? גרטה טונברג הבא? תהיו הגרסה האותנטית של עצמכם, תהיו אדריכלי שינוי. מי מכם הולך להוביל את מהפכת הנשם הבאה? אני לא יודע. מה שכן אני יכול להגיד לכם, שאפשר לשנות, אפשר להשתנות ואפשר שיהיה טוב יותר לכולם.